בבקשה. אנחנו עכשיו למשהו פחות חגיגי, אנחנו מדברים על סכסוכים ואי-הבנות בין בני משפחה, בעיקר בין הורים מבוגרים לבנים ובנות. אנחנו אומרים שלום לדידי שחר, מאמנת ומגשרת מוסמכת, שלום לך. שלום וברכה. אז מה, הפער הבין-דורי הזה, הוא יוצר לא מעט חיכוכים, שלא לומר ריבים? הוא יוצר חיכוכים מאוד גדולים, אבל זה לאו דווקא בגלל הפער הבין-דורי עצמו, אלא אנחנו מדברים על סכסוכים שהם בין הורים מבוגרים לבין הילדים שלהם. והסכסוכים האלה נובעים א' משינויים קוגניטיביים אצל המבוגרים, הציפיות של המבוגר שהן אחרות מהציפיות של הצעיר. מעבר ליחסי תלות גם. ההיפוך של התפקידים, אפשר לקרוא את זה אחרת, זאת אומרת ההיפוך של התפקידים, אני כילדה לאימא שלי, אני פתאום נהפכת האימא של האימא שלי, והאימא עוד לא מוכנה לקבל את היפוך של התפקידים האלה, ויש הרבה מאוד קונפליקטים שנוצרים מעבר לזה. הרבה בדידות, לא בגיל הזה. בגיל המבוגר יש הרבה בדידות, אבל עוד פעם זה מאוד אינדיבידואלי, זה תלוי במשפחה עצמה, ואיך היא בנויה, ומה קורה מסביב. ואני מניח שגם כסף הוא מהווה קרקע פוריה לקונפליקט, כמו בכל גיל. אבל במיוחד... כסף הוא עקיב החלס בהרבה מאוד דברים. יש לנו קונפליקטים שהם גם הקונפליקטים שנובעים בתוך הדור, מה שנקרא דור הסנדוויץ'. זאת אומרת, זה אנשים כמוני, שיש להם הורים מבוגרים, ויש ילדים שאנחנו גם צריכים לטפל בהם, או ילדים בוגרים, ובעצם אני נמצאת בין הפטיש לבין הסדן. עכשיו, מעבר לזה, יש גם את הקונפליקטים בינינו, בין האחים. זאת אומרת, אני יכולה לבוא ולהגיד, צריך לטפל בהורה בצורה כזאת וכזאת, ואז הילד השני או האח שלי יבוא ויגיד לא. עכשיו, השאלה, מה עם כל המטענים שאני מביאה איתי מהעבר, מהילדות? עכשיו, את ישר אמרת את זה. זאת אומרת, זה משהו שכולנו מרגישים את זה. זאת אומרת, לפעמים הריב שביני לבין אח שלי יגיע דווקא בגלל משהו שהוא מהעבר הרחוק. זאת אומרת, אני נותרת על משהו שקרה בעבר, אני מגיעה להווה, ויש איזשהו משהו ששובר את גב הגמל, ובגלל זה פתאום עכשיו מתחיל ריב מאוד גדול בינינו. מי בדרך כלל יוזם את ההגעה של המשפחה לגישור? זה מאוד משתנה. זה מאוד משתנה. הרבה פעמים זה אחד מהאחים. לפעמים זה איזשהו קרוב משפחה ממעגל חיצוני שבא ומתקשר אליי ואומר, תשמעי דידי, ככה וככה וככה, בואי תעזרי לי לנסות לגשר בתוך המשפחה. מה קורה במפגש כזה? מפגש כזה, בעצם מה שקורה היום זה שרינה קזנסקי ואני פיתחנו איזושהי מתודה חדשה, שמבדילה את הגישור הזה מכל גישור אחר. כאשר בגישור רגיל אנחנו באים ואנחנו מדברים על משהו מאוד נקודתי, זאת אומרת, אנחנו הולכים לבית משפט על משהו נקודתי. יש איזשהו ריב על משהו שקרה עכשיו. פה, מכיוון שאנחנו מדברים על מטענים מהעבר, ואנחנו מדברים על משהו שאנחנו צריכים בעצם לבנות את העתיד המשותף הלאה, אז אנחנו צריכים לעשות עבודת הכנה מאוד גדולה לעניין הזה, וזה בשיחות פרטניות עם כל צד בנפרד. אנחנו לוקחים כלים מעולם האימון, מהאימון האישי, מעולם הקואוצ'ינג, ואנחנו מטמיעים אותו לתוך תהליך הגישור, וכשאנחנו יושבים ביחד בסופו של דבר בחדר המשותף, כל הצדדים מגיעים מוכנים עם ראייה עתידית. מה קורה בעוד איקס שנים מפה והלאה? נשמע אופטימי. איך אנחנו רוצים לראות את המשפחה. לפעמים גם משפחות צריכות הסכמים, אפילו לפעמים כתובים, כדי לחיות בשלום ואושר. זאת הצעה טובה לפני... או כתובים או בעל פה, אבל לפחות לנקות את פני השטח ולנקות את כל מה שקרה בעבר, בשביל לבנות את העתיד קדימה. דידי, תודה רבה. אמן. תודה רבה לכם, חג שמח. שנה טובה. שנה טובה.